אנחנו ממשיכים בתיקון מידת הקנאה. אומר הרב, לעולם יכבד אדם יראי שמיים ועוסקים במצוות, וייתן להם יד, ויסייע להם בגופו וממונו. ואז יקנאו בו אחרים ויחשבו, גם אנחנו עושים כך, יכבדו עזרו גם לנו, מתוך שלא נשמע, בא לשמע. פעם שמעתי את הרב יצחק יוסף אומר, שאבא שלהם, הרב עובדיה יוסף זצ"ל, היה אומר, נותן להם כסף, כל יהודים שניות בעל פה, 50 שקל, וזה, אומר ככה. יותר מזה, ראיתי בשנה, כמדומני, אומר, להגיד לילד, מה שהתפלאתי שראיתי את זה, זה לא הסתדר לי כל כך בראש, אבל אומר, תגיד לילד, תלמד תורה, תהיה ככה רב גדול, יכבדו אותך וזה, ולתת לו מתנות וזה. ומתוך שלא נשמע, לא נשמע, כן. לא נתחיל עכשיו להגיד לו, תשמע, אתה מאחד. תן לו מה שמדבר אליו. ומתוך שלא נשמע, בא נשמע. אמר הקדוש ברוך הוא, קנה לי. כן, אנחנו עכשיו פה בפסקה, מדבר איפה הקינה שצריך אותה, כן? נכונה. מה הקדוש ברוך הוא קנה לי, שאילולי הקנאה אין העולם מתקיים. לפי, כן זה פלא מה שכתב פה, לפי שאין אדם נוטע כרם, ואין אדם נושא אישה, ואין אדם בונה בית, כי כל העניינים באים מחמת שאדם מקנה בחברו. זה לעצום. אם יבנה בית, גם אחרי ישים דעתו לעשות כן. לכן עניין אישה, כל אחד מקנה בחברו. וכיוון שקיום העולם תלוי בקנאה, ישים כל הקנאות לשם שמיים. זה פלא עצום מה שאומר פה. זה פסוק בכלל. זה מה שרב שמונה ליה אומר. הוא קיים, הוא חזק מאוד, הוא נוכח, הוא משפיע, ולכן אתה חייב לכוון אותו. החטא הראשון של קין זה. כן, אז זהו, אז נכון, אז לכן הוא אומר, אתה חייב לכוון אותו למקום הנכון. אם יבנה בית, יבנה בו חדר ללמוד בו תורה, שיהיה ביתו, בית ועד החכמים, ולהכניס בו אורחים, ולעשות בו חסד לבני אדם. מה, לא בסלון, עדיף לעשות חדר מיוחד? וכן אמרו באותם צורים לבחר, אילולא שקינא אברהם אבינו, לא היה קונה שמיים וארץ. ומתי קינא? כשאמר למלכי צדק, כיצד יצאתם מן התיבה? אמר לו, בצדקה שהיינו עושים שם. אמר לו, וכי מה צדקה היה לכם לעשות בתיבה? וכי עניים היו שם? והלא לא היו שם אלא נוח ובניו? ועם מי הייתם עושים צדקה? אמר לו, עם בהמות חיות ועופות. לא היינו ישנים, אלא נותנים לפני זה ולפני זה לאכול ולשתות. ואותה השעה אמר אברהם, ומה אלו אילולי צדקה שעשו עם בהמה חייבה אוף לא היו יוצאים מן התיבה? וכיוון שעשו צדקה יצאו, אף אני אעשה צדקה עם בני אדם, שהם בצלמו של אלוהינו על אחת כמה וכמה. אותה השעה והייתה אשל, ראשי תיבות, אכילה, שתייה, לביאה, והדרך זה ירבה אדם קנאה. מדהים. אז באמת אנחנו רואים את הכוח הזה של קנאות, קנאה סופרים. שוואו, איזה זכות, הוא עולה להר הבית, וואו, אני חייב גם, איזה זכות, הוא שוקד על התורה, איזה זכות, הוא עושה חסד. ולקחת את כל הקנאה הזאת, את כל הכוח המתעורר הזה, שקיים בנו בטבע, לכוון אותו אל הקודש, אל רצון השם, אל יתברך. אז כן, לגאולה שלמה, להשראת שכינה, לראות בפאר והדר בית קודשנו. רבי חנניה בן הקשה מצא כשכו לזכות תורה ומצוות שנאמר צינקו ידין תורה וידין הסגדה על מסחדש אמן יש עם הרבה מבורך גם אם היה יתברך אמן.